השבוע אישרה הממשלה את תקציב המדינה לשנת 2024. מדובר בתיקונים לתקציב שכבר עבר. יש המון דברים לומר על זה, אבל אנחנו נרצה להתמקד בעיקר בנושאים מרכזיים הבאים, בנושאים המרכזיים הבאים. איפה אנחנו נפגעים, האזרחים, הקיצוץ המסיבי שפוגע בחברה הערבית, וגם איך באה לידי ביטוי בתקציב האג'נדה של פורום קהלת, אותו פורום שכולנו זוכרים היטב מימי ההפיכה המשטרית, פורום שמשפיע על המדינה בעשור האחרון. כדי לדבר על כל אלה, נמצאים איתי באולפן, העיתונאי העצמאי ערן אילצהיים, היי, שלום, מה נשמע? ורמי עוד, מנכ"ל המרכז הרעיוני בקרן ברל כצנלסון, ומצטרפת אלינו בזום שירין בצ'ון, מנהלת שותפה במחלקה למדיניות שוויונית בעמותת סיכוי אופוק. היי, שירין, מה שלומך? היי. אהלן. אז בוא נתחיל איתך קודם כל, רמי. בעצם ראינו את התיקונים לתקציב, ובנושאים האלו שאנחנו מדברים עליהם, איפה הבעיות הגדולות? אני רוצה להראות לכם, לציבור שנמצא איתנו כאן, איך נראית ביזה בשעת מלחמה. מה שהממשלה הזאת עושה, זה היא לוקחת כסף מהשירותים החברתיים שניתנים, שאמורים להינתן לכולם באופן שוויוני, ומעבירה אותם לסקטורים מקורבים. אנחנו רואים 650 מיליון שקל שמקוצצים מהחינוך הממלכתי ציבורי ומועברים לחינוך הפרטי החרדי. אנחנו רואים 166 מיליון שקל קיצוץ בתקציב ההשכלה הגבוהה ומעבר שלהם לכספים לאורית סטרוק ולאבי מעוז. אנחנו רואים קיצוץ בתקציב הרווחה, כן, דווקא עכשיו, בשעה הכי פגיעה של הציבור הישראלי, דווקא עכשיו אנחנו רואים קיצוץ בתקציב הרווחה ומעבר של כסף לאחזים החוקיים. בגלל שהפונטים ככה קטנים ולא אפשר לראות את כל, תן לי רגע להבין, זה לא שלקחו 162 מיליון מתקציב הרווחה והעבירו אותו למאחזים. אתה מתאר את זה באופן לא מדויק, יש קיצוץ רוחבי, ואתה אומר, אתה עשית את החץ הזה, אבל בעצם הקיצוץ הוא קיצוץ, ולך מפריע שמתחזקים את המאחזים הלא חוקיים ב-100 מיליון שח נוספים. הקיצוץ הוא קיצוץ בבשר החי של השירותים החברתיים, בשירותי החינוך, הבריאות, הרווחה והתחבורה, אגב, קיצוץ של 7 מיליארד שקל לאורך 4 שנים, כן. בשירותים שהחברה הישראלית, יהודים וערבים, שמאל וימין, מרכז ופריפריה, צריכים אותם יותר מכל דווקא בתקופה הזאת. כן. ומעבר של כספים לסקטורים מועדפים. הבחירה לאן להעביר את הכסף היא בחירה של סמוטריץ', דיברת לפני זה על פורום קהלת, זה בחירה מאוד ברורה לחזק את הסקטורים שמקורבים לממשלה, ולהעדיף על פעם על פני האינטרסים הכלל ישראלים של הציבור כולו. בעצם היה פה סכום מאוד גדול של כספים קואליציוניים. אנשים חושבים שאנחנו מתקטננים על איזשהו פוקט מאני, כסף פה, אתה יודע, המילה כספים קואליציוניים קצת מקטינה את גודל האירוע. בכמה כסף מדובר, כמה כסף בעצם היה אפשר לוותר עליו במסגרת הזאת של הכספים הקואליציוניים ולהזרים אותו לתוך הפול הרחב במקום לעשות את אותו קיצוץ רוחבי ברווחה, בבריאות וכולי. סך הכל היום אמורים לעבור 7+ מיליארד שקל לכספים קואליציוניים. כחלק מהקיצוצים קוצצו 2.2 מיליארד שקל ונותרנו עם 5.7 מיליארד שקל, כמו שראינו פה עם כל הזרמות האלה. חייבים להגיד ש במספר האבסולוטי מדובר במספר שהוא יחסית קטן. אנחנו מדברים על 5% מהגרעון, 1% מכל תקציב המדינה. אבל איפה פה מגיעה הפגיעה בעצם? כי אנחנו יודעים שנציגיות או נציגים של סוכנויות דירוג האשראי נמצאים פה בארץ לדיונים עם משרד האוצר ובנק ישראל לקראת דירוג האשראי שיהיה לנו בקרוב, אני מאמין בחודשים הקרובים. והם מסתכלים לראות מה המדיניות של האוצר? פחות אכפת להם אם זה 1% או 2%, הם רוצים לראות שאם מגדילים את הגרעון, והגדילו את הגרעון ל-6.6%, זה נעשה בשביל ליצור גורמי צמיחה חדשים. ומה שכאן אנחנו רואים, שכסף עובר מגורמי צמיחה, שזה האקדמיה, לגורמים שהם מצמצמים או מדכאים צמיחה, כמו המוסדות החרדיים. בגלל שלא מלמדים בהם פיזיקה, נכון, ואז גם אנשים לא יוצאים החוצה, ואי אפשר להתקדם, ומחשבים. והמשק נתקע, זה בעצם כסף שהולך לאיבוד. אבל יש לי שאלה אליך. אנחנו רואים צורך עצום בתקציב ביטחון, בגדילה של תקציב ביטחון. אף אחד לא מתווכח, אף אחד מכם גם לא טוען שלא צריך את תקציב הביטחון הזה, בין אם זה לחימוש, לגיוס עוד חיילים, להשלים חוסרים וכולי. מאיפה מדינה
שיש לה תקציב מוגבל, אמורה לתת כמה התוספת של תקציב ביטחון? עוד 50 מיליארד? מאיפה הם אמורים להוציא את הכסף הזה? אז פה יש את הצד השני של האוצר, שדווקא הוא נקט בצורה אחראית, פעם ראשונה אולי מאז הקמת הממשלה, שהם קיצצו 20 מיליארד, שהגיע בעיקר מעלאות מע"מ, מס בריאות, דלק, סיגריות, חשמל וקיצוץ במשרדי הממשלה, שאין ברירה לעשות את זה, כמו שאמרת, בשביל להעלות את תקציב הביטחון. אבל גם מצד שני, כמו שדיברנו כרגע, יש את הכספים הקואליציונים שעליהם חברות דירוג האשראי שמות את העין ורוצות לראות. רגע, לפני שאתם עכשיו מגדילים את הגירעון, מקצצים בתקציבי הממשלה, שגם זה מדכא צמיחה, אנחנו רוצים לראות שעשיתם הכל, אבל הכל לפני שאתם רצים ומגדילים גירעון, וכשהם רואים שזה לא נעשה בצורה מלאה, זה מעלה את החשד שהממשלה הזאת היא לוקחת אותנו לכיוון לא נכון, ובסופו של דבר חברות דירוג האשראי מסתכלות על העתיד וצריכות להזהיר את המשקיעים על מפני מדיניות שעלולה להביא את ישראל למשבר. אוקיי. שירין, אני פונה אלייך, אנחנו רואים שדווקא בחברה הערבית זה לא קיצוץ רוחבי כמו בשאר המקומות, אלא פי שלוש. זאת אומרת, אם בכולם קיצצו נדמה לי 5%, שם מקצצים 15%, ההפך מאותו, את יודעת, העדפות הסקטוריאליות, פה עושים אנישה סקטוריאלית, תסבירי לנו איך אתם רואים את זה ואיך בעצם מגיבים לזה. אז אני רוצה להגיד שהקיצוץ באמת שהוא פי שלוש, בתוכניות החומש לחברה הערבית שהוא פי שלוש מהקיצוץ הרוחבי שקבעו, הוא די שערורייתי בעינינו. ולמה עושים את זה? כי זה קל תמיד לפגוע באוכלוסיות הכי מוחלשות, זה קל לפגוע באוכלוסייה הערבית שהיא אוכלוסייה מוחלשת, שאין לה כוח פוליטי, שגם כשהיא מתנגדת לא תמיד ההתנגדות שלה נשמעת. ואני רוצה שנייה להחזיר שנייה לקונטקסט של תוכניות חומש. למה בעצם החברה הערבית צריכה תוכנית חומש? בעצם הרבה אנשים חושבים שתוכניות חומש וכל הכספים עכשיו שמוזרמים לחברה הערבית ולרשויות הערביות, זה בגדר הטבה. אז זה לא בגדר הטבה. זה בעצם פיצוי על עוולה ועל עוולות של האפליה רבת השנים, בעצם כמעט מאז קום המדינה, שהחברה הערבית לא קיבלה. לא קיבלה יחס שוויוני, לא קיבלה יישום שוויוני על פי החוק, וגם לא קיבלה תקציבים שוויוניים, ולכן בעצם יצרו את התוכניות החומש האלה, שהן בעצם כפופות להחלטות ממשלה, ומטבע הדברים, בגלל שתוכניות החומש כפופות להחלטות ממשלה, ולהמשך של אישורים של תקציבים, אז הן גם תוכניות פגיעות יותר. ואנחנו ראינו את הסיפור הזה, ואת הניסיון לפגוע בתוכניות החומש, שעוד פעם, הם בגדר הסדר חריג שבא לפצות על האפליה רבת השנים, עוד לפני המלחמה. זאת אומרת, כשבקיץ בעצם שר האוצר בא ואמר, אני לא מעביר כספים לרשויות המקומיות הערביות, זה הגיע גם מסיבות פוליטיות כאלה ואחרות. ואני רוצה להגיד שהכסף הזה הוא כסף של משלמי מיסים. זאת אומרת, להיות אזרח ערבי במדינת ישראל, אזרח משכיל, טוב, עובד, משלם מיסים. זה לא מספק כדי לקבל זכויות, וזה רק אומר על האזרחות המאוד מאוד נחותה שמדינת ישראל יוצר. שירין, אני רוצה לשאול אותך, בתקופת ממשלת השינוי, לקראת ההתפרקות שלה, שמענו המון ביקורת אפילו נציגים של החברה הערבית בכנסת, שהכסף לא זורם, היה אז תוכניות גדולות, הם אמרו, אנחנו אבל לא מרגישים את זה אצלנו, אנחנו לא רואים שינוי, וזו הייתה אחת הסיבות שאמרו, כאילו בסדר, שהממשלת השינוי תלך, היא לא עושה כלום. היום כעבור, חלפה עוד שנה, שנה וחצי, האם כן התחילו להרגיש? כי אנחנו רואים בנתונים, אני מבינה, שדווקא יש השלכה חיובית, תעסוקת נשים, או אני לא יודעת מה קרה בתחום התשתיות, אם היה שיפור. אבל רואים איזשהו שינוי? ברור שיש שינויים, וזה אחד הדברים שאנחנו עובדים עליהם בסיכוי אופו כל הזמן, זה בעצם לעקוב אחרי היישום של תוכניות החומש, להיות בקשר עם משרדי הממשלה כדי לעקוב אחרי היישום והעברת התקציבים, וגם לראות איפה יש חסמים שעליהם אנחנו יכולים לעבוד, אבל צריך להגיד שתוכנית חומש זה לא תוכנית שהיא, גם אם יהיה יישום טוב בשנה אחת, עדיין צריך להתחייב לכל התוכנית, לכל התקציבים, ולהתחייב בצורה די מלאה גם לפרק הזמן שהוקצה וגם לכל התקציבים, כדי שאפשר יהיה לראות תוצאות. למשל, בתחום של תעסוקת נשים, באמת אנחנו רואים
שיש עלייה באחוזי תעסוקת הנשים הערביות, אבל עדיין יש פערים מאוד גדולים ביחס לנשים יהודיות. זאת אומרת, גם כשאחוז התעסוקה של נשים ערביות מגיע מעל ל-40%, אחוז התעסוקה של נשים יהודיות הוא יותר מ-80%. אז עדיין אנחנו מדברים על פערים מאוד מאוד גדולים, וזה אחת המטרות המאוד ברורות ומוצהרות של תוכנית החומש, זה בעצם לפעול לצמצום הפערים. עכשיו אני רוצה להגיד שהאזרח הערבי בכל הקיצוצים האלה הוא נפגע פעמיים. למה? הוא נפגע בתור אזרח שמקצצים לו, כמו כל אזרח אחר, מתוכניות רוחביות ומהקיצוצים של במשרדים שונים, בין אם זה בריאות, בין אם זה רווחה, בין אם זה תעסוקה וכו', והוא נפגע פי שלוש בגלל הקיצוץ בתוכניות החומש, כשלמעשה בעצם החברה הערבית אחרי המלחמה ובתוך המלחמה היא לא נמצאת במצב יותר טוב. כן, וצריך להסביר. העוני, מהאבטלה, וצריך להסביר שכשאנחנו מדברים על תעסוקת נשים, זה לא שהם עושות טובה, זה לא שזה עושים להם טובה. ברגע שנשים עובדות פי שתיים בשיעורים, יש יותר מס שנכנס למדינה, והמדינה בעצם מעדיפה שאנשים יהיו עסוקים ויעבדו מאשר ישבו בבית ויצטרכו לתמוך בהם. אז אני רוצה לשאול אותך רמי, אולי גם אותך אירן, מי שירצה להתייחס, אנחנו מדברים על ההשפעה של קהלת, מאותו מכון מחקר שהיום גם אולי מנסה לצבוע את עצמו בצבעים אחרים, שעדיין מאוד משפיע על הממשלה. מה זה עדיין? כאילו אתה מרגיש בעצם שהתקציב הזה נצבע בצבעים של הדרישות, יושבת קבוצה קטנה בירושלים, ומכתיבה למדינת ישראל איך לחלק את הכסף. תן לנו קצת את הדוגמאות. אתה או אירן, מי שרוצה. אחד המינויים הראשונים, בעצם ששר החינוך יואב קיש עשה במשרד, זה מינה את ראש מחלקת החינוך של פורום קהלת אבידן בן שלמה. זה חינוך, אני רוצה לדבר להיות על התקציב. לא, זה הסיפור, כי זה, כן, זה בא לידי ביטוי בדיוק בתקציב, להיות משנה למנכ"ל משרד החינוך. האג'נדה של פורום קהלת מוביל בתחום החינוך בא לידי ביטוי בצורה מאוד ברורה בתקציב הזה, שזה חיזוק החינוך הפרטי. בעצם להפוך להיות אחת המדינות היחידות בעולם המערבי שבו המדינה מתקצבת ישירות את החינוך הפרטי, כי בתפיסה שלהם זה ייצור איזושהי תחרות. אנחנו מדברים על החינוך הפרטי החרדי. בתקציב הזה אנחנו רואים מעבר מסיבי של כספים לחינוך הפרטי החרדי. עכשיו, שלא נתבלבל, הפתח זה הכסף החינוך החרדי הפרטי, אבל עוד שנייה וחצי, כל קבוצה חילונית, מוסלמית, נוצרית, בית ספר אנתרופוסופיה, בית ספר כזה, ירצה בדיוק מה שהחינוך החרדי מקבל. זאת אומרת, הגישו בגאצים. כלומר, פירוק החינוך הציבורי, אם עד לא מזמן. לא מפורק כבר? לא, אני אגיד לך למה. אם עד הממשלה הזאת, האג'נדה הרשמית של מדינת ישראל הייתה, אם אתה מלמד ליבה, אם אתה בית ספר שלא ממיין בכניסה לשעריך, אם אתה לא גובה שכר ליבוד, אתה תקבל כסף, כי אתה חינוך ציבורי שמקיים את ערכי הממלכה, בממשלה הזאת אנחנו רואים שינוי פרדיגמה של הרס החינוך הציבורי, של תקצוב מלא לחינוך הפרטי, זה מה שקורה של האג'נדה של סמוטריץ' okay. ושל ליצמן, כן, ושל גפני, okay. פוגשת את פורום קהלת. יש לך גם דוגמה למעורבות היתר שלהם? אני רוצה דווקא להמשיך את השיחה לקיצוצים הכבדים למגזר הערבי, כי יש פה גם, אנחנו צריכים להבין, ניסיון להטיל מיסים שהם פופוליסטיים. או לקצץ למישהו שהוא לא פופולרי. ואני יכול לתת פה לדוגמה את המס על הבנקים, שרוצים להעלות עכשיו את המס על רווחי הבנקים מ-17% ל-26%. וזה לכאורה צעד מאוד אמיץ וחברתי, כי הבנקים הרוויחו למעלה מ-20 מיליארד שקל ב-2022, והם עומדים לשבור את השיא ב-2023. אבל צריך לזכור שבסופו של דבר, זה עוד מס שיוטל עלינו. כי הגוף הזה הוא גוף ריכוזי, קרטליסטי. ואז ברגע שמטילים עליהם מס, אין להם שום בעיה לגלגל אותו עלינו. אני רוצה לשאול אותך, כן. האם במקום להעיר ביקורת על המהלך הזה, אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, אם כבר להטיל מיסים, אז על מישהו זה עליהם, ואנחנו צריכים למצוא כלי חדש, כלי נוסף, שבו נוכל לוודא שזה לא מתגלגל על הציבור. אין שום דרך כזאת, אי אפשר לכפות אל הבנקים בשום צורה, איזה ריביות לתת, איזה ריביות לא לתת, מה הרווחים שהם יעשו, אין שום דרך, אפשר לנסות להטיל סנקציות, זה לא יקרה. הממשלה הייתה עסוקה. איזה מיסים כן היית מציע לעלות? כי אנחנו במדינה שכרגע נמצאת במשבר ביטחוני החמור בתולדותיה, ומישהו צריך לשלם את זה, הרי אי אפשר רק להגיד לא ולא ולא, כי בסופו של דבר צריך לממן את זה איכשהו. ודאי, ולכן הממשלה הזאת הלכה לכמה דרכים, אחת, כמו שאמרנו, העלאת הגירעון ל-6.6% וקיצוצים והעלאות מיסים, וגם היינו
הייתי מצפה שהם ייקחו את כל הכסף הזה, את כל הגדלת הגרעון הזו, לאפיקים מעודדי צמיחה. דווקא לעלות לאקדמיה, דווקא לעלות לחינוך, דווקא לעלות לכל המקומות האלה שיכולים להביא אותנו למעלה, כי בסוף המלחמה תסתיים. שאלה מה נהיה במצב, איך נהיה במצב אחרי המלחמה. מה, מעלה? היום של אחרי שכולם פוחדים לדבר. מעלה, מה מקובלת עליך? כרגע אין ברירה. אבל השאלה שוב פעם, מה עושים עם הכסף? כן. זה לא השאלה, לעלות מיסים זה הכי קל, לעלות גרעון זה הכי קל. שאלה מה קורה ביום שאחרי. אוקיי. ועל זה אין תשובה. שירין, את רוצה לתת לנו איזשהו משפט סיום לגבי פעולה שאפשר לעשות בנוגע לאותו קיצוץ? למעשה הוא כבר עבר את הממשלה, אבל הוא עדיין צריך לעבור שלוש אצבעות בכנסת. האם אנחנו נראה שם את אחמד טיבי או סוגר דילים עם... משה גפני כדי לעצור את זה, זה חלק מהעניין? אני ממש מקווה שיעצרו את הקיצוץ הזה, ולפחות שישבו אותו לקיצוץ הרוחבי של ה-5%, אבל לא פי 3 מהקיצוץ הרוחבי, ועוד פעם, צריך לזכור שבעצם התקציבים האלה היו אמורים ללכת לרשויות מקומיות ערביות, שאלה הן רשויות מוחלשות, שהן נמנות על אשכולות מ-1 עד 5, האשכולות הכי עניים, ושיש בהן את השירותים הכי לא, שסובלים בעצם מאיכות נמוכה, זה בעצם תקציבים שהיו אמורים ללכת לתוכנית למאבק בפשיעה בחברה הערבית, שהשנה ראינו מספר כפול אפילו משנה שעברה, זה בעצם תקציבים שהולכים לנושאים מאוד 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 חשובים בחברה הערבית, ואני ממש מקווה שבכנסת יצליחו לעצור את הקיצוץ הזה. טוב, תודה רבה לשלושתכם, תודה רבה שבאתם אלינו לאולפן. לפני סיום, נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו, דמוקרט TV. תודה רבה לצופים ולצופות, תודה מיוחדת לשותפים ולשותפות שלנו, הערוץ הזה קיים רק בזכותכם ובזכותכן. שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים יותר, בתקווה שגם החטופים והחטופות וגם הלוחמים והלוחמות שלנו ישובו הביתה במהרה.